So this is the result for the customer. Look, I make now this. כרטיס אלקטרוני, יאללה תעבוד. כל אלה עלה. Now it's supposed to be הנה זה כאן, הילה. So many experience with you. Now the software work out. First, I get a setting here. Get the setting here. Then the software will control the frame. Yeah. If I let the customer get the price, the print work at 90 כולם volts. מסתכלים, כאילו מה ביקשנו. From here, this is the איך high תתרכז. זה השלב שלך. They working, they do everything. Get the price and the price. עכשיו אני אעשה סיבוב במפעל. בוא נצלם את המפעל. תראו איזה מפעל גדול, הם עושים הכל. הם עושים הכל. Kiddy right and everything. They do machine, they do everything. Everything they do. See this Kiddy right. זה Kiddy right יפה יפה. יפה יפה ה-Kiddy right הזה. ואני אשים אותו בקניון. זה יהיה משהו. רואים, הם עושים ברזל, הם עושים הכל. They do everything. They do this. They do everything here. You see? This is the steel. This is the steel. כאן מסגריה. כאן זה המסגריה. אתה רואה פה מסגריה. הם בונים לך הכל. ושם ארז שמה. חדר מכונות. זה מסגריה, עושים הכל. פה עושים טסטינג, אני חושב, למכונות. רואים, בודקים מכונה. פה מה עושים? בואו נראה, תראה, מכונות עובדות פה 24 שעות, חיימקה. כל המכונות עובדים. וזה העץ, חיימקה. פה הוא עובד. Everything is working. You see? And this is the wood. They do the wood here. You see the wood. They do here. הכל עושים פה. שים לב איזה מפעל גדול. Big manufactory. And I fix. כמו מרגל אני. אולי פעם גם לנו יהיה כזה. אולי עוד כמה שנים. כמו מרגל. You see? They do everything. בואו נגדיל. איך אני אוהב את המפעל הזה. הם עושים הכל הם עושים. לא נפריע להם. זה עושה הכל, יפה. They do everything. בואו נראה, הכל הם עושים. בואו, קבל חיים, קבל. They do everything. Hello, צ'טו. זה עושה פה. זה מדביק פה. זה הם עושים הכל פה. עושים הכל, זה חותך. זה הנכונה. זה חותך הכל. זה מחוץ למפעל. זה הבחוץ של המפעל, הם עושים דינוזאורים. הם עושים הכל חיים טוב, ממש הכל. מאלף עד תו. הכל, יש פה ריח של דבק, חבל על הזמן. הם מדביקים, הם עושים הכל. Good prices, everything, you see?
everything they do. איך אני חוזר על המילים של עצמי? כמו מטומטם. אבל לא משנה, אני חושב שאני בארצות הברית או משהו. They do everything. יפה. חזרנו, חוזרים על אדמותינו. זה המסגריה. ממש נחמד. בלוני גז. אתה רואה? They do everything. יפה, הבנו את העניין, זה מה שחשוב. עכשיו נחזור למשחקים. נצלם נכונה.